כאוס התחבורתי בכבישים ולאחת התוכניות שעומדות על הפרק להטיל אגרת גודש בכניסות לגוש דן. שלום פרופסור הראל אבינרי, ראש המסלול לתואר שני בהנדסה וניהול מערכות תשתית במכללת אפקה. שלום לך. שלום רב. נשמע הגיוני על פניו, גם שם יפה, יש לזה אגרת גודש. אתה יודע, אלה מהלכים שנעשים במרכזי ערים בעולם. כן, יש הגיונות כלכליים לאגרות גודש. הרעיון הוצא על ידי כלכלנים שהבינו שאת השינויים האמיתיים אנחנו יכולים להשיג דרך הסטת הביקוש ואלוקציה יותר נכונה, דרך שיווי משקל כלכלי שמסתכל לא רק על ההיצע ועל התשתיות, אלא גם על התחבורה ונתוני הביקוש. כשבעצם אנחנו מדברים על מערכת, על רשת תחבורתית, שהגודש בה נוצר על ידי המשתמשים, ובעצם אנחנו גם סובלים מהגודש, אבל גם תורמים לגודש, והרעיון שכל אחד ישלם כמיטב תרומתו לבעיה. אוקיי, אבל בשורה התחתונה אני שואל את עצמי שאלה כזאת, האם אגרת גודש כזאת תפחית את העומס בכבישים? הרי זו המטרה. אוקיי, אם כן, אז אתה אומר, אוקיי, יש כדאיות. אם לא, אז אתה אומר, אז מה זה שווה? אז הוספנו עוד כסף למדינה? זאת שאלה מצוינת, ולצערי, אין לנו תשובה נחרצת בנושא, כי אמנם התיאוריה התפתחה, אבל הניסיונות המעשיים, הניסיון האמפירי שלנו, הוא מוגבל לכמה ערים בעולם שניסו את זה, וכל עיר עם ההקשר שלה והניסיון שלה, שלא בהכרח רלוונטי להקשר הישראלי, אנחנו שונים, הערים שונות זו מזו בהיבטים תרבותיים, בהיבטים שלטוניים, ולא בטוח שאפשר ללמוד, ולא כולם גם הצליחו, ולא כולם בעצמם לגמרי בקונצנזוס, האם... בקיצור, הרבה יותר שאלות מתשובות יש לנו גם כן ברעיון הזה. סליחה? הרבה יותר שאלות מאשר תשובות יש לנו. נכון, נכון. ויש גם ביקורות לא רק על ההצלחה, אלא גם על מה קורה בדרך. כי בכל דבר יש מרוויחים ומפסידים. ואין ספק שגם אם מצליחים להוריד את הגודש, על הדרך אולי נפגעו אוכלוסיות מסוימות, ולכן השאלה של אגרות גודש היא לא רק מעניינת מבחינה תחבורתית, היא גם מעניינת מבחינה פוליטית. היא מאוד קשה לאנשי הציבור שמובילים כאלה דברים, לפעמים הם משלמים מחיר פוליטי מסוים, על זה שמה שנתפס בעיני הציבור הרחב כעוד איזשהו סוג של מס, מה שנתפס על ידי הציבור הרחב לפעמים כפגיעה באיזושהי חירות פרט בסיסית, החופש להתנייד, לנסוע ממקום למקום, מבלי שיהיו עליו סנקציות, וסך הכל יכול נהג להגיד מה פתאום דורשים ממני כסף על שירות שניתן עד היום בחינם, את הכביש הזה אני מכיר כבר שנים, ולא עלה כסף, ואני מימנתי אותו מכספי המיסים, והאגרות, מגיע לי מה שנקרא, זה נכון, זו התחושה, אנחנו יוצאים מנקודת תחושה כזאת שמגיע לנו לנסוע על הכבישים, כבישי המדינה ודאי, ללא כסף. תגיד, עד כמה התחבורה הציבורית חיונית לכל פתרון בתחום התחבורה? לא אני, רק אני אומר, אבל הרבה מאוד גורמים שבאו לבדוק אותנו, את מדינת ישראל, הגיעו למסקנה שהתחבורה הציבורית אצלנו נמצאת בפיגור רב שנים, ומה שפוגע בסופו של דבר בפריון של מדינת ישראל, כלומר זה לא רק עניין של משהו nice to have, זה עניין שהופך להיות כבר מהותי. תחבורה ציבורית זה דרך טובה להוביל כמות גדולה של אנשים ממקום למקום, אבל יש לה כמובן גם את החסרונות שלה, אבל בגדול אנחנו כרגע משלמים מחיר כבד ברמת הפריון שלנו על זה שלא היו השקעות מספקות בתחבורה ציבורית במשך השנים, כולל דרך אגב גם בשנים האחרונות, ב-10-20 שנה האחרונות, שהיו לנו משאבים הוניים, אבל משום מה לא השכלנו להקצות אותם לפיתוח של תשתיות, כן. לתפעול, זה באמת מין עשור או שניים עבודים שלא כל כך ברור מה קרה. שצריך להדביק את הפער, לפחות לנסות להדביק את הפער. אני רוצה לבקש... לא רק שלא הדבקנו את הפער, הפער כן. גם גדל, כי המדינות, נכון. לא רק במערב אירופה, גם המזרח אירופה, גם בארצות פחות מפותחות מאיתנו, השקיעו ופיתחו, וכרגע רק נשאר להם להנות מהפירות ולתחזק ולשפר. אצלנו עוד לא הקמנו את המערכת הבסיסית,
ואנחנו, ההשקעה שלנו בהקמת המערכת יותר נמוכה. אוקיי, אני רוצה לשאול אותך שאלה נוספת כמומחה לכלכלה התנהגותית בתחום התחבורה. כולם מדברים הרי על תחבורה שיתופית. למה אנחנו בעצם לא מצליחים לשכנע את עצמנו לחלוק, כן? אתה יודע, אם אתה מכניס עוד נוסע לרכב, אתה יכול לנסוע בנתיב פלוס, כמו שקוראים לזה שם, או נתיבים מיוחדים למי שמשתמשים בקארפול, בנסיעות שיתופיות. למה אנחנו לא עושים את זה? יש כמה סיבות. קודם כל, יש סיבה תפעולית לזה שקשה לפעמים למצוא את החיבור המתאים, במיוחד בדרך שבה מתוכננת מדינת ישראל, הרבה מאוד יישובים קטנים, מבודדים, רחוקים זה מזה. תבניות הביקוש לנסיעות של אנשים שונים לא תמיד מצטלבות זו לבזו, ואיפה שהן כן מצטלבות, שזה בדרך כלל בערים, אז תחבורה ציבורית בדרך כלל היא זו שנותנת את הפתרון העדיף בנושא הזה. קשה למצוא מישהו שמגיע מאותו מקום שאתה נוסע וצריך להגיע לאותו מקום ובדיוק באותו שעה ובאותו זמן. אבל יש גם שיחות באמת התנהגותיות של הרצון לחלק את המרחב הציבורי בכל מיני הקשרים. אני זוכר, היה גם שר שהציע שנתקלח ביחד בזוגות. נכון, בפול כמדומני זה היה. נכון. אז בין אם אתה רוצה להתקלח עם אותו בן אדם, או להכניס אותו לסלון, או להכניס אותו לאוטו, אתה בעצם מוריד לך את הפריבילגיה לפרטיות ולתכנון. ואתה משלם על זה בעמידה ארוכה יותר בפקק, אבל אוקיי, זה כבר המחיר שאתה תיקח בחשבון, ואת החשבון הזה אתה תעשה לעצמך. פרופסור אראל אבינרי, ראש המסלול לתואר שני בהנדסה וניהול מערכות תשתית במכללת אפקה, תודה רבה לך. תודה לך.